מתפוצץ על השחקן. טן, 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 טן. זומבי מטורף משתולל בלי הפסקה. טן, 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 טן. האיש החזיר הפוגש בן אדם. טן, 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 טן. אני פוחד ובלי הפסקה משתולל בלי בעיה. טן, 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 טן. זומבי הרע בא בלילות ומפריד את בני התמותות. טן, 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 טן. העכביש האפל המרעיל את היער. טן, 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 טן. אני רודף אחרי זומבים בדרכים. טן, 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 טן. ומאבד שליטה במערכת העצבים. טן, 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 טן. אני פוגש את דרקון בצבע שחור. טן, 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 טן. הוא יורה עליי באש שחורה. טן, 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 טן. אני מחפש דיימונד בלי הפסקה. טן, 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 טן. האנדרמן מנסה לחטוף לי את הדיימונד. טן, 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 טן. אנשי הכפר דורשים את הדיימונד. אם לא יקבלו את הדיימונד יחלו בעיות. טן, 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 טן. השחקן מוותר בלי מלחמה. וכך אם יהיה מלחמה בלי הפסקה. טן, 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 טן. אני רודף אחרי החזיר שאכל לי את היהלומים. טן, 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 טן.